ברוכים הבאים למשוואות מספר 4. בואו נתחיל לעשות קצת בעיות. בעיות לא פשוטות הפעם. אוקיי, בואו נראה. נגיד שיש לנו 3 חלקי x שווה ל5. צריך לזכור שב3 חלקי x, נכון? 3 זה המונה, נכון? ו-x זה מחנה. זה בעצם מה שאנחנו מחלקים. עכשיו צריך לזכור שחילוק וכפל זה פעולות הפוכות. ואם אני מחלקת במשהו, ואחרי זה מכפילה באותו משהו, אני מקבלת את הדבר שהתחלתי איתו, נכון? אם יש לי 3 חלקי x, ואני מכפילה את זה ב-x, אני בעצם מקבל 3 בחזרה. אוקיי? עכשיו, אנחנו ממש לא אוהבים את ה-x הזה במחנה. זה ממש לא טוב לנו. לכן אנחנו הולכים להכפיל ב-x. אבל מה שאנחנו עושים בצד ימין, גם צריך להיות בצד שמאל, נכון? אוקיי. אם אנחנו עושים 3 חלקי x כפול x, אנחנו בעצם מקבלים 3. האקסים האלו מתבטלים, נכון? תחשבו על חצי כפול 2. גם שמה זה מתבטל. ובצד שני אנחנו בעצם פשוט מקבלים 5x, שזה כמו 5x שווה 3, וזה בעצם מחזיר אותנו לבעיה שכבר היה לנו פעם. נכון? זה המקדם, 5 הזה, ואנחנו רגילים שצריך לחלק במקדם. הנה אנחנו מחלקים במקדם, אבל משני הצדדים, נכון? כי מה שעושים בצד שמאל, עושים גם בצד ימין. אז x שווה ל3 חמישיות. בעצם זה היה נורא פשוט. בעצם ברגע שהכפלנו במכנה, הגענו לבעיה שראינו כבר בהתחלה. נכון? זה בעצם אחת מהבעיות הראשונות שהתחלנו איתם. קלוטה. אוקיי, בואו נעשה בעיה קצת יותר מסובכת. הנה הוא מתחיל. אוקיי, נגיד שיש לנו x ועוד 2 חלקי x ועוד 1 שווה ל7. אוקיי, אז אין לנו רק x במחנה, יש לנו x ועוד 1 במחנה, איזה בלגן. אבל אין בעיה, עושים בדיוק אותו דבר, פשוט מכפילים בזה, נכון? כדי לבטל את זה. כי מה שמחלקים, אם מכפילים בו אחרי זה, אז זה מתבטל. אז x ועוד 1, אוקיי, מותר לכתוב חלקי 1, זה לא כל כך חשוב. מה שחשוב שגם פה אנחנו צריכים להכפיל ב-x ועוד 1. אוקיי? בצד שמאל ובצד ימין עושים אותו דבר. עכשיו, x ועוד 1 ו-x ועוד 1 זה מתבטל. ולנו x ועוד 2. אוקיי? ובצד שני נהיה לנו 7 כפול x ועוד 1. חשוב לכתוב את הסוגריים ולדעת שזה 7 כפול x, נכון? ואחרי זה עוד 7 כפול 1. לא לשכוח את זה. אז זה 7x ועוד 7. אוקיי? עכשיו אנחנו שוב פעם צריכים לבודד את ה-x'ים מצד אחד, אתם זוכרים? אוקיי, אז מה נעשה? בואו ניקח את ה-7x האלו מצד ימין של המשוואה, ונוריד אותם, אוקיי, משם, ונוריד אותם גם מצד שמאל, ונראה מה נקבל. אז בואו נלך לעשות את זה. אז פה אנחנו עושים פחות 7x, נכון? וגם פה אנחנו עושים פחות 7x. אוקיי, פה 7x ו-7x זה מתבטל, 7x פחות 7x זה 0, נכון? אז שמה כבר אין x'ים. ומה זה פחות 7x ועוד x? זה פחות 6x, נכון? פחות 6x ועוד 2 שווה ל-7. עכשיו, ה-2 הזה צריך להתפטר ממנו. איך מתפטרים ממנו? נכון, עושים פחות 2 בשני הצדדים. אז יש לנו פחות 6x שווה ל-5. עכשיו, פחות 6 הזה, המינוס 6 הזה, זה מקדם. ואנחנו כבר רגילים שצריך לחלק במקדם, נכון? כי אנחנו רוצים לגלות כמה זה x1 כזה. ולא כמה זה מינוס 6 x'ים כאלו, ורק כמה זה 1 כזה. אז אנחנו מחלקים בשני הצדדים במינוס 6, במינוס שישית. אוקיי, ופה זה מתבטל. אוקיי, מינוס שישית כפול מינוס 6 זה 1, אז זה פשוט x. ו5 כפול מינוס שישית זה מינוס 5 שישיות. וזה בעצם התשובה שלנו. אוקיי? אני מצטערת שזה לא יוצא כל כך מספר יפה. אוקיי? הדוגמאות האלו הם מוצאים על המקום. אז זה לא תמיד נראה מספר יפה. בואו נעשה עוד דוגמה כזאת. ומי שמתבלבל פשוט צריך לזכור שברגע שמחלקים, כן? באיזשהו מכנה, אוקיי? הנה, מכנה הזה למשל, אנחנו פשוט מכפילים בו אחרי זה כדי להתפטר ממנו. בדיוק כמו שחצי כפול 2, זה נהיה 1.
אז בואו נכפיל דבר ראשון את שני הצדדים ב-x ועוד 5. אתם רואים, פה יש לנו בשני המקומות, יש לנו במחנה משהו. אבל זה לא מפריע לנו בכלל. אנחנו הולכים להכפיל ב-x ועוד 5 את שני הצדדים, נכון? ב-x ועוד 5. מותר לכתוב x ועוד 5 חלקי 1, מותר גם לכתוב רק x ועוד 5. אוקיי, פה נשאר לנו פשוט 3, זה תמיד הפשוט. מה קורה בצד השני? וואו, יש לנו 8 כפול x ועוד 5 חלקי x ועוד 2. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, בואו נראה איך אנחנו ממשיכים הלאה. 3, זה פשוט הרבה כתיבה, אבל זה לא קשה בכלל. אנחנו לוקחים 8x ועוד 40, נכון? 8 כפול x ו8 כפול 5, חלקי x ועוד 2. עכשיו אנחנו מכפילים את שני הצדדים במחנה השני, שזה x ועוד 2, נכון? אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. יש לנו פה 3x ועוד 6, נכון? 3 כפול x זה 3x ו3 כפול 2 זה 6. ומה קורה בצד השני? זה מתבטל וזה מתבטל, זה תמיד קל נורא. ואז נשאר לנו 8x ועוד 40. אוקיי, עכשיו אנחנו שוב חזרנו לבעיה שאנחנו בעצם מכירים. אוקיי? אז בואו נתפטר מה-8x על ידי זה שאנחנו מורידים משני הצדדים את 8x. זה וזה מתבטל. אוקיי? ופה לנו מינוס 8x ועוד 3x זה מינוס 5x ועוד 6. פה נשאר לנו 40, ועכשיו כבר אין מקום, ואנחנו צריכים לעשות איזשהו תרגיל כדי לראות שיש מקום. אוקיי. אנחנו הולכים להוריד משני הצדדים 6, נכון? כי אנחנו לא רוצים שיהיה שם 6. אז נשאר לנו פה מינוס 5x, שזה שווה ל-40 פחות 6, שזה 36, נכון? 34, סליחה. המספרים יוצאים ממש ממש מכוערים, אני ממש מצטערת על זה. עכשיו אנחנו, שוב פעם, מחלקים במקדם, נכון? ואם המקדם היה מינוס 5, אז אנחנו מחלקים עכשיו במינוס 5. צד אחד נשאר לנו x, וצד שני נשאר לנו 34 חלק ל-5, אבל לא לזכוח את המינוס, אז זה מינוס 34 לחלק ל-5.